שלום לכם, ככה זה כשיש שניים, אני חיים נבון, ואיתי כאן ידידי הרב עמיחי גורדין, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. אני רוצה היום לדבר על שיחתו של מורנו הרב עמיטל, פרשת בהעלותך, והרב עמיטל דן פה בהווה אמינא של הרמב"ן. כלומר, הרמב"ן שואל בפירושו, בהעלותך את הנרות, למה היה כל כך חשוב לתורה ובעקבותיו לחז"ל להדגיש שאהרון הדליק את הנרות. חז"ל אומרים אהרון חלשה דעתו כשהוא ראה את הנשיאים מקריבים, מקריבים קורבנות. וחלשה דעתו מה, מההתייחסות הזאת. והרמב"ן, אחת ההצעות שהוא מעלה למה חלשה דעתו של אהרון, הוא אומר אולי תגיד שהנשיאים הביאו נדבה. ואהרון הביא חובה. כל הדברים שהוא עשה הם מחובה על השם, ואולי אהרון אמר, גם אני רוצה שיהיה לי הזדמנות לתת דבר שהוא נדבה, שהוא מרצוני, מרצוני החופשי. והרב עמיטל דן גם בנושא שהעסיק אותו הרבה, גם במשנתו החינוכית המעשית, על היחס בין חובה לבין נדבה, בין חוק ומשמעת לבין מה שנובע ממך באופן ספונטני. והרב עמיטל אמר, שאנחנו היום מקדשים את היצירתיות הספונטנית, אבל צריך לזכור את המקום המשמעותי של החוק והמשמעת בעולם שלנו. הוא אמר דבר מעניין מאוד, אני חושב שהוא צודק לגמרי גם לאור ניסיוני בחיים, שגם יצירתיות צומחת מתוך משמעת. הוא אמר, אני למדתי עם שני בחורים בישיבת חברון, לפני הרבה שנים זה היה, ואחד, שניהם היו מוכשרים מאוד. ואחד מהם היה אנרכיסט, עשה מה שהוא רוצה. כשכולם למדו הוא ישן, כשכולם ישנו הוא למד, כשלמדו בבא קמא הוא למד זבחים, כשלמדו זבחים הוא למד מנחות. תמיד עשה משהו אחר מכולם. והשני הבחור שהלך בתלם, שתמיד הלך לפי הסדרים של הישיבה. ואמר הרב עמיטל לימים, לא רק שהבחור השני הממושמע והצייתן נהיה אדם גדול יותר, הוא גם נהיה אדם יצירתי הרבה יותר. כי היה לו מקום לצמוח ממנו. וזאת נקודה שאני חושב צריך להדגיש שמשמעת וחוק חשובים לא רק שלעצמם, לרסן את הגבולות שלנו, הם גם בסיס לצמיחה יצירתית. שאדם יכול לצמוח רק שיש לו בסיס. פיקאסו התחיל לצייר את הציורים המאוד מקוריים ויצירתיים שלו אחרי הרבה שנים שהוא צייר ציורים קלאסיים. הציורים הקלאסיים שלו מראים מיומנות ושליטה. מושלמת. זה ההוכחה שתמיד מביאים, כשאתה רואה ציור של פיקאסו מהתקופה השנייה שלו, אתה אומר, נו, גם אני יכול לעשות את זה. אז אומרים, בוא תסתכל מה האיש הזה עשה כמה שנים לפני זה, ותבין. יש כאלה שהם באמת חרטטנים, שהם עורכי כן. צבע, אבל לא פיקאסו. כלומר, כן. האיש הגיע לשליטה גמורה ומוחלטת במיומנויות הקלאסיות. באופן שמציירים פרספקטיבה, זה דבר שדורש הרבה אימון טכני לפני שהוא התחיל לחדש. אני חושב שזה פשוט, בן אדם שרוצה להיות יצירתי בספרות צריך קודם כל להגיע לשליטה מוחלטת בטקסטים קלאסיים ובמיומנות של כתיבה קלאסית, אחרת אין לו בסיס לצאת ממנו, אם הוא לא בקיא בלשון כפי שהיא, לחדש בלשון בלי שאתה בקיא כמו שהיא, זה יוצא עילג וקטוע. אני חושב שגם זה הסיבה שילדים הם הכי שמרנים. ילדים רוצים שתספר להם את אותו סיפור שהם שמעו אלף פעם. הם רוצים לשמוע רק את השירים שהם שמעו קודם, כן? לכן פסטיבלי הילדים משחררים לרשת את שירי הפסטיבל עוד לפניו, כי ילדים לא אוהבים לשמוע משהו בפעם הראשונה. כשהם מגיעו לפסטיבל רוצים שזה כבר יהיה מוכר להם. ואני חושב שזה בגלל שילדים עוברים תקופה של חידוש וצמיחה ויצירה כל כך אינטנסיבית, והם מרגישים צורך שיהיה להם בסיס מוצק וממושמע לצמוח ממנו. ואני חושב שבאופן כללי התפיסה הזאת של החוק כבסיס לצמיחה היא יסוד חיוני מאוד בתפיסה היהודית בניגוד לתפיסות של דתות אחרות. כן, אה, לפעמים כשאתה שומע כל מיני טענות בימינו אלו שנראות כחדשות אה, וכדברי החכם באדם, אה, אל, כאילו אל תאמר שזה דבר חדש שכבר היה לעולמים. Uh, גם פה זה, זה מחלוקת ישנן ושנה, היה תלמיד של רבן גמליאל בשם שאול התרסי, הידוע יותר בכינויו הנוצרי פאולוס, שהוא, uh, שהוא טען, שהוא חידש את החידוש הזה, שהוא אמר, החוק מגביל אותי, אני, אני רוצה את הרוח, והחוק uh, כובל אותי. פאולוס אמר, זה... אלמלא החוק לא הייתי חוטא. כן. החוק הוא הסיבה לחטא. דברי פאולוס מלאים בשנאה. תהומית להלכה היהודית. להלכה באשר היא. כן, ואני אומר, לפעמים אתה, אתה שומע את הדברים האלה, אתה עוצם עיניים ואומר לעצמך, זה לא פוסט-מודרניזם, זה לא משהו חדש, זה אותה תפיסה ישנה נושנה, שבאה ואומרת, הרוח כל כך גדולה והרוח כל כך חזקה, ש... אל תכלא אותה, החוקים, ההלכות האלה, על צניעות, על לא לגעת, בנים ובנות, ולשבת, לעשות ככה, וזאת אחרת. תן לי את השבת שלי, כאילו, אתה מגביל אותי, התלכלכתי, אז אני לא יכול לעשות, לנקות את זה, אני לא יכול לעשות ככה, אתה, אתה מגביל את העונג שבת, את היופי של השבת, כל, ה, כל החוקים האלה, ואתה אומר לעצמך, כאילו, בוא נסתכל, היה הדיון הזה בבית מדרש אצל רבן גמליאל. והיה גישה כזאת, והיא לא, היא לא חדשה, היא ישנה מאוד, תראו מה קרה. ו, ופה לפעמים אני רואה מחנכים שנעמדים מול תלמידים, שאומרים להם, אל תגבילו אותנו עם כל החוקים והכללים האלה, תנו לי לגלות את זה מעצמי ולגלות את האור מעצמי, ותראו איך אני מתפלל מאוד יפה כשאתם לא כופים עליי דברים וכולי, uh, זה לא עובד. זאת אומרת, בואו נסתכל קצת אחורנית, זה לא עובד. אנחנו צריכים חוקים, והרוח הזאת שבעיניי יש בה משהו טבעי. אני, אני, בשיח מוקדם בינינו לפני כמה זמן על זה, אנחנו חלקנו על זה. אני, אני מרגיש שזה משהו מאוד טבעי באדם, שאדם רוצה... לא, זה משהו טבעי, אבל גם השפעה מאוד דומיננטית של תרבות מערבית ספציפית. אה? אנחנו חלק מהתרבות המערבית, זה בסדר גמור, יש בה הרבה דברים טובים. אבל צריך לזכור כל הזמן שהתרבות המערבית היא תוצר. של עולם נוצרי, ויותר מזה, של עולם נוצרי פרוטסטנטי. כלומר, התרבות המערבית ברובה היא תחת דומיננטיות אמריקאית, זו תרבות פרוטסטנטית, שהתרבות הפרוטסטנטית ביסודה עוינת את מושג החוק. ובייחוד אני מדבר על חוק דתי מחייב. זה לא שיש פה למישהו קנוניה להעביר אותנו על דתנו, זה פשוט... לא חלק מהשפה שלהם, אפילו אנשים שהם כבר מזמן הם לא דתיים, ואבא שלהם לא דתי, וסבא שלהם לא דתי, אני מדבר בעולם הנוצרי, אין להם את המושג של מצוות תפילה. הם יכולים להגיד משהו על, על תפילה או להכיר בחשיבותה, אבל רק על תפילה כריגוש, ולא על תפילה כחוק. זה פשוט לא חלק מאוצר המילים שלהם. וכיוון שאנחנו צורכים כל הזמן את התוצרים התרבותיים של התרבות הזאת, צריך לדעת כל הזמן, זה כמו ספן בים. שגילו שחצי מהספנים מתים, או לפחות מאבדים את השיניים בגלל צפדינה, מחלה נוראה, וגילו יום אחד שזה בגלל מחסור בוויטמין C. אין באוכל שהם לוקחים לים מין בשר <אז יבש <אז> ומומלח, אין שם ויטמין C, התחילו לקחת חביות של מיץ לימון להעשיר את התפריט שלהם. אנחנו צורכים תרבות שאין לה ויטמין C, אין לה ויטמין חוק דתי. ואנחנו צריכים את החביות האלה להעשיר את התזונה שלנו, שהיא יבשה מדי ומלוכה מדי, כשאנחנו צורכים רק את התרבות הכללית. זה פשוט לא חלק מאוצר המילים. אז פה אני, אני חושב שהבעיה יותר קשה. זאת אומרת, ברור ש, שכל מה שאמרת נכון, אבל יש פה, יש פה כל הזמן מאבק בין כוחות. יש היגיון... ‫בטענה של פאולוס, שאומר, הרוח, הרוח, אתם מגבילים את הרוח. אני, אני מרגיש ש, שההיגיון הזה, זה, זה לא שכשמישהו בא אליי, כשתלמיד בא אליי ואומר לי את זה, זה רק בגלל שהוא שורה יותר מן ההסדרות אמריקאיות, ‫שבהן באמת הכניסו את מה שאתה מתאר, על טה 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 קצת חזרה בה ממה שהיה בתחילתנו. Yani, זאת אומרת, פאולוס, פאולוס היה חייב מסוימת פרוטסטנטי, ואז פתאום הקתולים הבינו שהם צריכים חוקים, ואז פתאום לותר הגיע ואמר, רגע, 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 בוא נחזיר את הספינה לאיפה ש... ועד היום צריך לזכור שהקתוליות היא יותר מצליחה ומשגשגת מאשר נכון, אבל אני אומר, אני חושב שגם לותר וגם פאולוס, שהם רשעים מרכב, גם, גם שניהם, הם באו מתוך אתגר שגם אדם לדעתי שלא נחשף לכל התרבויות שתיארת, עלול למעוט בו. יש פה אמירה שהיא נשמעת הגיונית. החוק מגביל אותי, אתה כופה עליי, אני רוצה שזה יבוא לפעמים. אני מסכים, היא גם במצבי אקסטרימי מורים, גם... אני רואה מורים שעומדים חסרי אונים על זה. מצבי אקסטרימי <עומדים> גם, גם אמיתית. כלומר, זה. אנחנו מסוגלים לדמיין חברה. שבה שמירת החוקים היא כל כך נוקשה, עד שהיא מצמיתה כל רגש. יש חברות כאלה גם בישראל של ימינו, אבל זה לא האתגר הרוחני שלנו. כלומר, אתה נלחם בסכנה ההפוכה, מורה, איש רוח, גם כל אדם לעצמו, שנלחם בסכנה של חוק מחניק ומצמית עד כדי דיכוי האישיות, נלחם בדרקון מדומיין, כמו דון קישוט. הסכנה שלנו היא הפוכה, היא סכנת אנרכיה, היא סכנה של חוק חלש מדי, לא של חוק חזק מדי. ובהרבה מוסדות חינוך שאני מכיר, החליטו לא להתמודד באופן משמעתי עם תופעה חינוכית בעייתית, אמרו, נלמד את התלמידים ואת התלמידות, את המהות הרוחנית עליי. של זה, לא ראיתי מקום אחד שזה עבד. זאת הסכנה שלנו, כשאיבדנו את הביטחון בכוח של חוק, של סדר, של משמעת, של... לא צווים שצריכים להצמית כל אישיות, אבל כן, סדר, כולל חוק כחלק בסיסי של מרקם החיים שלנו. בגוף האדם יש בשר רך, אבל הוא עומד על שלד של עצמות נוקשות. השלד של העצמות נוקשות זה חוק דתי נוקשה. תראה, אחת הדרכים בדרך כלל להיאבק במשהו זה באמת להקצין אותו. מהבחינה הזאת אתה צודק. יש משל מקסים של המגיד מדובנה על הפסוק לא בי ביהגת יעקב כי עמלת בישראל, על אדם שדופק בדלת אצל מישהו ואומר לו שהוא הביא לו את הסחורה שלו, ואותו אדם אומר לו זה לא הסחורה שלי, ושואל אותו השליח מאיפה אתה יודע עוד לא ראית אותה, אז הוא אומר אני שומע שאתה מתנשף הסחורה שלי לא כבדה. עכשיו, ואומר המגיד מדובנה, לא ביאגת יעקב, התורה לא אמורה להיות כבדה, החוקים לא אמורים להיות כבדים. אם זה כבד, אם זה מציק, אם זה מעיק, תבדוק בדיוק אם לקחת את הסחורה הנכונה, אבל אתה צריך לסחוב סחורה. והאלטרנטיבה שלנו זה אנשים שסחבו סחורה מאוד כבדה, ואז אמרו, אני לא רוצה לסחוב בכלל סחורה. ופה האדם צריך להבין, לא, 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 אתה שליח, יש לך סחורה. תלבש אותה עם תיק נוח, שתרגיש נוח איתה, שתגרום לך סיפוק, וכמו שאמרת, תורי יצירתיות וזה, אבל סחורה על הגב אתה צריך לסחוב. שנסחוב, בעזרת השם. תודה רבה לך ותודה רבה למאזיננו ולצופינו, ושיהיה ש... לכולם שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום.